המערכת הפוליטית. צערה השבוע סביב הרעיון שנתן יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט לניסי משאל, ובו אמר שלא יוכל למלא פקודה לגרש יהודי מביתו. הליכוד נלחץ. הוא פתח בקמפיין אנטי בנט, בו הוא מציג את נפתלי בנט כסרבן, פציפיסט, משתמט ואביב גפן. שלי יחימוביץ' גינתה, אין סכנה גדולה למדינה מסרבנות. אם כל האימהות במדינה היו מקשיבות למרב מיכאלי ולא שולחות את הילדים לצבא, לא היו יותר חיילים. ותופעת הסרבנות הייתה נעקרת מהשורש. אלעזר שטרן מהתנועה הצטרף למגנים ואמר שהוא מאוכזב מנפתלי בנט. זוכרים שאלעזר שטרן עכשיו לקצין מוערך? זה היה כשהוא שתק. במהלך הרעיון הנוקב שאל ניסי משאל את בנט איך הוא, כאדם עם כיפה, מפר את הפסק של הרב עובדיה יוסף המתיר מסירת שטחים לערבים במקרה של פיקוח נפש. בתשובה שאל בנט את משאל איך הוא, כאדם חובש כיפה, ממשיך להיות ניסי משאל. מה עשה הליכוד השבוע? האשים את בנט בסרבנות, הציג את ליברמן כחף מפשע והתגרה בשלי יחימוביץ' בפייסבוק. נראה שהאסטרטגיה של הליכוד היא, אם נצעק מספיק חזק, ישכחו שמירי רגב קיימת. מירי רגב היא לא קיימת, כפיים! קדימה, הוציאה סרטון בחירות חדש, הקורא לבחור בשאול מופז, כי הוא איש תמים ולא פוליטיקאי מלוכלך כמו השאר. שאול מופז. קהל היעד של הסרטון הוא צעירים אקדמיים, בוגרי צבא, חרשים עיוורים, שלא שמעו חדשות בחמש השנים האחרונות.